שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על כך שבחוקי הטבע יש חוקים שמאפשרים טוב ויש חוקים שמאפשרים רע, לעשות הפוך מהטוב. ויש שתיהם חוקי טבע, טבוע ברצון ליהנות והנאה מושלמת ושזה לא בא על חשבון בריאה אחרת, אז זה טוב. מצד שני, יש אפשרות לעשות הנאה על חשבון בריאה אחרת, לקחת עץ, להפוך אותו לנייר טואלט, לשחט את העץ בשביל לנגב את האחוריים, או לקחת חיה שרוצה לחיות ולרצוח אותה בשביל לאכול אותה. אז החוקים של הטבע מתחלקים לשתיים, חוקים שמאפשרים לעשות טוב מוחלט וחוקים שמאפשרים לעשות רע. ואיך אתה יודע שזה רע? אם זה מתאפשר, איך אתה יודע שזה רע? לדבר רע יש לו תופעות לוואי שליליות. אם אתה אוכל בשר יכול להיות לך אוסטאופורוזיס, דום לב, סתימות טרשת עורקים ושלל מחלות שנובעות מחלבון מן החי או משומן רווי וכל מיני דברים כאלו. אז כשאנחנו אומרים ללמוד מהטבע, יש לך שתי דרכים ללמוד, או ללמוד מהטוב או ללמוד על דרך השלילה. את התופעות לוואי אתה תופס אותה, מבין שזה רע, מבין על דרך השלילה מה לא לעשות. אז או שנלמד מה כן לעשות או שנלמד מה לא לעשות. ושתיהם חוקי טבע, טבע לטוב וטבע לרע. כי לכל דבר רע יש לו השלכות רעות, יש לו תופעות לוואי שליליות שנלוות אליו ומצביעות על כך שהוא רע. כדי שישמר היגיון, למה שרע יש לו תופעות לוואי שליליות. עד כאן להיום, נתראה בסרטון הבא. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!